מוזיקה זה גלגלגלגלת יואו או שיט סבלי מלוקאץ' ואתל טירנגל היא לא נטל לא נטל זה הפינאלי, סביר מנהלי, ריקה לי נתקע לי נכנסתי למשחק, מה המשחק אוניברסל לא נורמלי, זה בא לי היפ-הופ אורגינל אוכל את כל המתחרים ותקרא לי קניבל כל מה שצריך זה פטיפון, מיקרופון, כישרון, סגנון כל שני האימון אני האור מציון ואין לי מחירון, אז שכולם יפלו אני אהיה כאן אחרון סאב מרו מרו נאמבר וואן, איצ'יבן לא בזרם של כולם, אבל בזרם של אדם אני מטורף, כמו כפית של קוקאין אבל חכם נרטפתי בחיים אני לא מחליט ואם רציתי אצלי אמן הייתי מעביד אז תבין חוקים עליי לא תופסים עובדה אני לא איתון גם על כולם קונים ומרימים את העניינים ומרימים את המסיבה אנשים אחד אנשים בתוך הרחבה שמים את הידיים אל השמיים תנו לו בכבוד תנו לו גבה הם מבינים את העניינים ומרימים את המסיבה אנשים אחד אנשים בתוך הרחבה תרימו את הידיים אל השמיים תנו לו בכבוד תנו לו גבה למה אם היו מוכרים מילים, אז אני חנות מפעל סבלי בינם מפיל אויבים יותר מסטיבן סיגל מחכים לדיסק יותר משחיקו למונדיאל יש לי טקטיקה מילולית חווית דרגה של רמטכ"ל אני המקור, בלי שום קשר לציפור אני הראשון שכל אחד ממכם יזכור אלוהים ישמור, האור רותח כמו קיטור לא מחכה בשום תור, ישר חותך כמו מסור אז תזכור, סנדלר חכם לא הולך יחף לוקה ג'ישה מהרות או מפחד מעט הלב סאב שולף תעשייה שלמה מהמרדף נושף לכם באוזן אני לא לבד לא אל תתבלבל מאחורי האור עומד אח שלי יצא תתפלל שהקרטל של ישראל אומר פאק את חיים מסובכים אבל אל תתעסק עם מה הם מבינים את העניינים מרימים את המסיבה אנשים אחד על השני בתוך הרחבה אז תרימו את הידיים אל השמיים תנו לו בכבוד תנו לו גבה הם מבינים את העניינים הם מרימים את המסיבה אנשים אחד על השני בתוך הרחבה אז תרימו את הידיים אל השמיים תנו לו בכבוד תנו לו גבה אוי שיט, אוי לא, זה הצל, אוי לא צריך להיכנס למוד הצל שלי, צריך להיכנס למוד הצל יאו ישראלי מסיבי, ה-MC אולטימטיבי כל כך פרובוקטיבי, יש תראי אותי תרטיבי משמיעים אותי ברדיו באופן כל כך אינטנסיבי שהצל הפך להיות MC רדיו אקטיבי עכשיו בבא! מה? הצל על הבבא כל כך חם שהקהל בא עם קדם הגנה כן אני לא עד, קרינה אני פולט שמסתכלים עליי רק עם משקפיים של ארנט ישראלי עמדי את מטרתי, סופר MC, קרימינלי אני סבלי מיני לי רקע לי זה הכי אנלוגות דיגיטלי שיט לא קורי אז אני כל כך מחתרתי שהשטן מקפיק אותי מקיף אותך בקול שלי זה ראונד סאונד דיווידי סגנון איכותי אגדי בלעדי הצל זה אני חתום ב-KCD הם מבינים את העניינים ומרימים את המסיבה אנשים אחד על השני בתוך הרחבה או שיט תרימו את הידיים אל השמיים תנו לו בכבוד תנו לו גבה שנות ה-90 הם מבינים את העניינים ומרימים את המסיבה אנשים אחד על השני בתוך הרחבה תרימו את הידיים אל השמיים תנו לו בכבוד תנו לו גבה כן, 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 ישראלי סופרמן ואני לואיס קיין ואתה קלארק קנט וביחד אנחנו ליגת הצדק אני אוהבת ליגת הצדק אבל היא רק כמו הג'וקר אני לא אוהב את הג'וקר ורוסיה היא כמו לקס לותר היא רעה אבל אי אפשר להוכיח יודעים מי עוד רעה אבל אי אפשר להוכיח את שאימו עליו כאילו עליו, שהוא לא מדבר הוא רעה אבל אי אפשר להוכיח בכיף. סבלי מן הצל. כי לא נטל. זו אני.